שלום צופים יקרים, אז אני עושה הגרלה על פתיחת הערוץ. אני עושה הגרלה על שחקן משתמש מקורי. כן, מקורי, הכל עובד איתו, שחקן כאילו. אז ההגרלה זה לכבוד פתיחת הערוץ הזה. זה יהיה כזה, אבל יש תנאי אחד. צריכים לתת צד ולייק כדי כאילו לזכות. אם אני רואה שמישהו למשל עשה נכון ונותן סתם ולייק, אז הוא לא יקבל את השחקן. אבל אם הוא ייתן צד ולייק, אז הוא יקבל והכל יהיה טוב. אז כן, תזכרו, תרשמו מספרים מ-1 עד 70 בתגובות כאן למטה. כאילו לא כאן למטה, תראו, בדיסקריפשן, תעשו שם, תכתבו, לא בדיסקריפשן, בקומנט, תכתבו מה שאתם רואים, את המספר שלכם מ-1 עד 70, ונתראה בהגרלה, יאללה ביי!